לא, אני אתייחס לגלית לגבי האמירות האחרונות, אני... קודם כל רואים שלא היית גננת, כי היית צריכה להעמיד אותנו, מה שנקרא, עד הסוף בשורה, לוודא שאנחנו עומדים שם, אני לא יודע כמה יש, אבל... אבל הערות ענייניות. קודם כל, לא התכוונתי לדבר, אבל אם העלית את זה, אני אדבר על זה בשתי דקות. א', אני חושב שהרווחנו ביושר, באיזושהי צורה, את מידת שנואי עם. בהיבט של המספרים שהיו, אני חושב שזה היה נדרש, היה רצוי. יחד עם זה, כשראיתי את הסרטון של כלכליסט בטיבי על ועדת הכנסת, אז אני אאחל לכולנו שאותו מרץ נעורים ואותה התלהבות תהיה גם בדברים שהם פרודוקטיביים לא פחות והם נדרשים לא פחות. משום שאנחנו מרגישים ש... מדד הדוינג ביזנס בישראל הוא, הוא מדד שלאט לאט הוא במגמת ירידה וזה מתקשר לכל מה שנאמר לפני כן בהיבט של להחזיר אתרה ליושנה בכל מה שקשור לבורסה. בוקר טוב לקוחות ועורכים נכבדים, אני שמח לפתוח את כנס מדדים 2016 בנושא שוק ההון והצרכן החדש המתקיים בשיתוף פעולה של כלכליסט וקסם מבית אקסלנס ומקדם בברכה את כל הדוברים וברשם את שר האוצר וכמובן את הממונה על רשות ניירות ערך מר שמואל האוזר שמכבד אותנו בנוכחות שלו לפני כשנה בכנס שהתקיים בבניין זה דיברתי על המגמה של מנהיגי הכלכלה בישראל וליתר דיוק מנהיגי הכלכלה החברתית המתחדשת בישראל הנושבת ממשרד האוצר והמייצרת סביבת חשיבה ועשייה בה מותר ויש מותר ויש לפתוח כל נושא לדיון אשר עשוי להביא לפתרון בעיות מקרו של מדינת ישראל גם אם הפתרון כרוך בתהליך ארוך טווח אג'נדה שונה ממה שהיינו מורגלים אליה עד היום בה טופלו נושאים אשר אמורים להניף פירות לטווח הקצר בלבד. ואכן, בשנה האחרונה עדים אנו לטיפול מואץ בנושאים משמעותיים כמו מחירי הדיור, הגברת התחרות במערכת הפיננסית ואחרים. רבות דובר על יחס התחלופה לגיל הפרישה ההולך ומידרדר בקרב אזרחי מדינת ישראל. אותו יחס הממחיש את השינוי הדרמטי והמאתגר בהכנסות בגיל הפרישה לפנסיה, בין ההכנסה כעובד לבין ההכנסה כגמלאי. הסיבות ידועות, מוכרות, אך תמיד דיברנו על הסיבות והגורמים ולא הצלחנו לייצר ואף לא להציע פתרון כלשהו לאזרחי מדינת ישראל, ובמיוחד לאותן שכבות באוכלוסייה הזקוקים לזה. לפני כחודש, מודה באופן מפתיע, פרסם משרד האוצר תזכיר חוק להקמת קופת גמל להשקעה. מאז ביטול קופת הגמל ההיסטוריות פעלנו להחזרת מוצר חיסכון הוני לטווח ארוך עבור ציפור הלקוחות אשר חסך בעבר באמצעות קופות גמל ומאז ביטול קופות הגמל עבר להשקיע כספים אלו בצריכה ובהשקעה בנדל"ן. מבחינתנו התזכיר הוא יותר מבשורה. אין ספק שמדובר במוצר יצירתי מנצח בכל הקשור להסטת כספים מצריכה והשקעה בנדל"ן לטובת בניין רובד נוסף לפנסיה ומאידך להיפוך המגמה השלילית בהפקדות עצמאים אשר ירדו ב-80% בעשר שנים האחרונות ולמוצר אפקטיבי עבור אוכלוסייה שכיום לא חוסכת או לא חוסכת מספיק. המוצר המדובר, אשר הינו נגיש, שקוף ובעל תשואת יתר על פני זמן, ויתרון משמעותי בהיבט המיסוי, אשר כנראה יוגבל לסכום מסוים של כסף, יהיה אלטרנטיבה תחרותית להרי השקלים בבנקים בריבית האפסית, לאותם לקוחות בעלי עושר פיננסי נמוך וחסרי יכולת בתכנון מס לעומת המתוחכמים המשקיעים כבר היום בקרנות נאמנות, במנהלי תיקים ובאפיקים נוספים המתאימים רק להם והמקנים להם יתרונות. זאת ההזדמנות לברך על הצעד הנוסף והמתוכנן על ידי ההוצאה במסגרת הקצאת כספי קצבאות ילדים לחיסכון לכל ילד על מנת לעודד אותם לחסוך סכום נוסף באופן עצמאי תוך כדי אני מקווה פטור ממס רווחי הון. שני מוצרים אלה מהווים תיקון עיוות משמעותי והיסטורי במוצרים שעמדו לרשות האזרחים מהשכבות הנמוכות לעומת בעלי השכבות החזקות. אכן מדובר על רגישות חברתית כלכלית הבאה לסגור פערים משמעותיים שנוצרו על ציר הזמן. בשנים האחרונות אנו חווים את השינויים מרחיקי הלכת של הצרכן הצרכן החדש מתוחכם יותר, בעל מודעות פיננסית גבוהה יותר, מודע למחיר ולאיכות, אך מחובר ומקוון במגוון ערוצים כמו אינטרנט, וייסבוק ואחרים. השאלה שאנו צריכים לשאול את עצמנו, מה אנו צריכים לעשות על מנת להתאים את עצמנו להתפתחויות הטכנולוגיות ולשינויים שצוינו חלק גדול מהפתרונות תלוי בנו ואכן אנו עושים ונמשיך לעשות את הנדרש על מנת לשפר את איכות המוצרים ולתת מענה לשאר הצרכים. יחד עם זאת, ישנם אתגרים שלהם אנו נדרשים לשינויים גם מצד הרגולטור, בדגש לכל הקשור לדיגיטציה של המוצרים. השינויים אמורים לתת מענה לממשק, לממשק הקשר עם הלקוח מהנגשתו הראשונית ללקוח ובתחזוק הממשק עם הלקוח במקביל להתאמת המוצרים לשינויים הטכנולוגיים. לא יהיה מנוס משיווק והפצה ישירים של כל המוצרים באמצעות מערכות דיגיטל to customer דיגיטל ללקוח, אשר יכללו גם שירות אחר בניהול המוצרים כמו ייעוץ אוטומטי להתאמה אישית לצורכי הלקוח. זאת ההזדמנות שלנו ושל הרגולטור להשתלב בטרנד הגלובלי של ניהול השקעות אחר, וזאת ההזדמנות לבחון שילוב של מוצאי ההשקעה של הבית באמצעות מערכות אלה. אני מודע שהדבר כרוך בטיפול בנושאים רגישים ובממשקים רגישים מול ארצי ההפצה השונים, אך לדעתי אין לנו ברירה מלהצטרף לטרנד הגלובלי, הוא כבר שם, אנחנו עדיין לא. זאת ההזדמנות לקרוא לרגולטורים להמשיך ביתר שאת <coughs> במהלך שנמצא בתחילתו בהקלות הנדרשות על מנת ליישם מהלך כה חשוב והכרחי לצרכן החדש ולכלכלה הישראלית. בהמשך הבוקר אנו נשמע על יתרונותיו של הניהול הפסיבי ועל צמיחתו בעולם ובישראל כפי שציין הפותח בכנס. אנו באקסלנס המנהלים השקעות עבור מאות אלפי לקוחות מחויבים להנגיש ללקוח את מגוון המוצרים הכוללים את המוצרים האקטיביים והמוצרים הפסיביים. הדבר מתעצם לאור היכולת המצטיינת של בית ההשקעות אקסלנס בניהול אקטיבי הבא לידי ביטוי בהסעת תשואות ללקוחותינו ובניהול הפסיבי המוביל במדינת ישראל באמצעות חברת קסם מובילת שוק המדדים בישראל. היום בקופות הגמל אפשר ליהנות מיתרונות עצומים של שילוב הניהול האקטיבי עם הניהול הפסיבי. אצלנו באקסלנס קופות הגמל המשלבות את האקטיבי והפסיבי צברו למעלה מ-1.5 מיליארד שקל בתקופה קצרה של כמעט שנה. זה הביקוש של הלקוחות. ולהערכתי סוג כזה של מוצרים ילך ויצבור תאוצה בשנים הקרובות. לסיום אני מאחל לכל המשתתפים כנס מהנה ולכל מי שעמל להצלחת הכנס הן בקרב עובדי קסם, אקסלנס וכמובן כלכליסט ואני מאחל לכולנו, למרות אולי הפתיח שהיה, פורים שמח לנו ולמשפחות. תודה.